זהו, היי שני, אנחנו בלייב, מה נשמע? טוב, איזה כיף להיות פה, תודה שהזמנת אותי. ממש כיף שאת פה, ממש כיף שאת פה. ניתן כמה שניות לאנשים להיכנס ואז נתחיל, סבבה? יופי, יופי, יופי. יש לנו יופי, אני רואה שכבר אנשים מתחילים להיכנס, כל הכבוד לאנשים שמדייקים, אני מאוד מעריכה את זה. אני מאוד מתרגשת למצגות שאת הולכת להראות לנו, שתדעי לך, באמת. זה מאוד עושה לי. טוב. טוב, לטובת אנשים... בסוף. מה את אומרת? מזל שזה לקראת הסוף. נכון. לטובת האנשים שבאמת כל הכבוד שנכנסו בזמן, אנחנו נתחיל. אז ערב טוב לכולם, שמי מירי טופמן, אני עורכת דין לגיל השלישי, ואנחנו הערב בלייב של שיחות בשתיים, שהן בעצם שיחות עם אנשים, אנשי מקצוע ואנשים שעוסקים, עובדים עם הגיל השלישי, עוסקים בנושאים שקשורים לגיל השלישי, ובעקבות הימים הנעימים ולפני החום הגדול, ובעקבות העובדה שאפשר לצאת סוף סוף החוצה בלי מסכות, חשבתי לנכון, כהזדמנות נהדרת בעצם לדבר קצת על צילומים משפחתיים וצילומים רב דוריים, ולכן הזמנתי את שני לוי המהממת והמאוד מוכשרת לדבר איתי על צילומי דורות. אז ערב טוב שני, וממש תודה שאת פה. ערב טוב. ובואי תציגי את עצמך ותספרי לנו איך הגעת לתחום. אוקיי, אז קוראים לי שני לויה, אני צלמת עצמאית בת 29, ובעצם כשהשתחררתי מהצבא התחלתי ללמוד צילום, התחלתי לקחת קורסים וראיתי שאני מתעניינת בזה יותר ויותר ומתאהבת בזה. באיזשהו שלב הבנתי שזה מה שאני רוצה לעשות בחיים ו... למדתי 3 שנים צילום במכללה לצילום, ובעצם במשך כל השנים האלה, מהרגע שממש זוכרת את עצמי יושבת בבית של דודה שלי, ולא מבינה למה לא יוצאות לי תמונות רגילות, יצא לי או שחור או ממש לבן, אז הייתי מצלמת את המשפחה שלי במשך כל השנים האלה, 8 או 9 שנים אחרונות, צילמתי בעיקר את אבא וסבתא שלי, גם בשגרה וביום יום שלהם, והרבה מאוד עם הנכדים, עם הנכדים הקטנים שלהם, שהם בני דודים שלי הקטנים. צילמתי אותם בכל הזדמנות, בכל מפגש, ארוחה, ערב חג, יום הולדת, סתם יום שבת, כל הזדמנות שהייתה, צילמתי את המשפחה שלי, ובעיקר את הקשר ביניהם, ובדיעבד זה ממש מדבר עם הדורות. נכון. זה מקסים, זה ממש מקסים. אז בואי ספר לנו קצת, מה מיוחד בצילומי דורות ששונה בעצם מכל צילום אחר? אוקיי. יש לזה כמה מאפיינים שהם מיוחדים. קודם כל, צילומי דורות זה צילומים של משפחה מורחבת. זה יכולה להיות משפחה של 12, זה יכולה להיות משפחה של 30, 35 איש. אז קודם כל, זה קבוצות גדולות שהן מולי. ואני חושבת שהדבר שהכי מייחד את זה, זה שזה, יש בזה המון רגישויות, כי אם אנחנו מדברות על 4 דורות, אז צריך לתפוס את זה בזמן, וזה פערים שהם של 80 ו-90 שנה, שזה הרבה, ויש פה הרבה דינמיקות משפחתיות, שזה גם משהו שהוא מאוד עדין, וכדאי לראות את הדברים האלה, כשהם, כאילו, בזמן הצילומים. ואני חושבת שההחלטה שלי להתעסק בצילומי דורות, כמו שאמרתי, הייתה כאילו, הובלתי לזה בסופו של דבר, זה מדויק, זה הכי מדויק לי, אבל זה הגיע מהמקום שאני רוצה ומחפשת לתעד את הדור הזה, את הגיל השלישי, דור המייסדים, את מה ש... דווקא בגלל שהחיים שהם עברו היו לא פשוטים, בין אם הם עשו עלייה לארץ ובין אם הם עברו את השואה, הרבה פעמים החיים שלהם עסקו בהישרדות, וזה לא היה מובן מאליו, לא ארץ ישראל ולא החיים שלהם בכלל,
וזה מה שאני הכי רוצה, את המשפחות האלה היום, זה מה שאני רוצה לתעד, את אותם אנשים עם השושלת שהם כן הצליחו להקים בארץ, וזה, אני חושבת שזאת המטרה הכי, הכי ממוקדת שאני יכולה לתאר. מבחינתי, הסשן והצילומים עצמם הם מוקדשים לסבא וסבתא, זה חוויה של צילומים שהיא סובבת סביבם, המטרה שלהם זה שהמשפחה תהיה, הם יהיו עטופים במשפחה שלהם, בילדים, בנכדים, בנינים, ויש את החוויה שהיא לא פחות חשובה, ויש את התמונות מן סתם יוצאות ונשארות אחר כך שלהם. לגמרי, אני זוכרת, אנחנו עשינו לפני בערך 4 שנים תמונות משפחתיות של המשפחה, רק ההורים שלי, אנחנו והנכדים, ועד היום הם זוכרים את זה, ואת זוכרת שזה היה ככה, ואת זוכרת שהיינו בפארק, ואת זוכרת שוואי, וכמה הם גדלו עכשיו, ואיך אפשר... נכון. זה לגמרי חוויה שהם לא שוכחים, גם לנו ובמיוחד בשבילם. נכון. נכון, זה לגמרי משהו שגיליתי תוך כדי עבודה, שהחוויה המשפחתית, השעתיים האלה שהם עטופים וזה סביבם, הם חוזרים עם זה הביתה. זה לגמרי כמו, זה תרופה באיזשהו מקום. ואז התמונות גם תלויות על הקירות ובאלבומים, וזה הופך את זה למשהו שלם. נכון. בטח יש המון אתגרים בצילום כזה, שזה גם הרבה אנשים וגם טווח גילאים כל כך גדול. בואי ספרי לנו קצת איך מתגברים על המכשולים, מה הם האתגרים קודם כל, ואיך מתגברים על האתגרים האלה. אוקיי, אז קודם כל הצילומים, זה נשמע אולי נורא כזה רשמי וכבד, צילומים של שעתיים בפארק, אבל בעיקרון זה צילומים, זה הולך מאוד בקלילות ובזרימה, ואין מצב שעומדים חצי שעה או שעה ומחייכים למצלמה, זה לא הסיטואציה. יש פה הרבה זרימה שלי איתם ושלהם איתי. מצד אחד זה מתוכנן, אני מגיעה מאוד, יודעת מה אני רוצה להוציא בהתאם למשפחה שאני הולכת לפגוש. ומצד שני, אם אני רואה שיש ילד שלא מתאים לו להצטלם באותו רגע, אז מניחים לזה רגע, עושים משהו אחר ואז חוזרים לזה, וכמובן שזה כאילו כשבצילום ילדים אז זה הכל תוך כדי משחק, ותוך כדי לעשות כיף, זה בעיקר, בעיקר העניין, לעשות כיף עם המשפחה ועם עם האחים ועם הבני דודים ועם הסבים והסבתות וההורים, זה בעיקר החוויה שלהם ואני מתעדת את זה מהצד, אבל זה כן מאוד, זה קליל, זה חוויה שהיא מעייפת, אבל היא ממש כיפית והיא קלילה. היא לא איזה משהו שהוא, לא יודעת מה, לא מכריחים אף אחד להצטלם אם זה לא מתאים לו וכאלה. זה לא כמו נגיד, אני משאר צילומי חתונה, שאתה תעמוד פה, לא, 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 זה לא מסתדר עם הצבעים, אתה תעמוד שם, אתה צריך לעמוד באמצע, אתה צריך לעמוד בצד. זה בטח ממש לא כזה, זה הרבה יותר זורם, מה שהולך, הכל הולך טוב. זה נורא דינמי, ובעיקרון עושים המון מגוון, המון קומבינציות של תמונות בסשן הזה. עושים גם תמונה של כל המשפחה, גם תמונה של כל משפחה גרעינית, וגם סבא וסבתא עם כל הנכדים, גם תמונות זוגיות, וגם מה שבא, מה שזורם תוך כדי, אז גם עושים, ובלי הכותרות האלה. כאילו באמת יש פה גם תכנון מצד אחד, וגם זרימה, ובשעתיים של צילומים יש המון, יוצאות המון תמונות, והרבה מגוון של תמונות, ושוב, זה הכל כאילו ממש באווירה טובה ובכיף, זה אחד הדברים שהכי חשובים, כי זה בסופו של דבר רואים את זה בתמונות. נכון. החוויה היא מה שמשתקפת מתוך התמונות. האמת היא שלפעמים אני מוצאת שהתמונות הספונטניות, שכאילו דווקא לא תכננו, או דווקא זה שהילד הולך, זה יכול לצאת תמונה מהממת, שכאילו לא חשבנו עליה אפילו, ודווקא היא התמונה שמככבת. נכון,
יש הרבה פעמים שהרגעים הספונטניים שאף אחד לא יודע לצפות אותם מראש, הם אלה שהופכות אחר כך לתמונות הכי מדוברות. לגמרי. אוקיי, יש לך כמה סיפורים לספר לנו על משפחות שיש מאחוריהם סיפור אישי או משהו? את רוצה לדבר על זה קצת? כן, אנחנו עכשיו נראה כמה תמונות מכמה סשנים. אוקיי, אני אעלה את זה, אני אעלה את המצגת. דקה. אוקיי. יופי. בואי ספרי לנו. זו נגיד משפחה מקסימה מקסימה שצילמתי, וכמו שאפשר לראות בתמונות, סבתא היא על כיסא גלגלים. מה שבדרך כלל קורה מבחינת לוקיישן, אני בוחרת את הלוקיישן ביחד עם המשפחה. הרבה פעמים זה באזור המגורים שלהם, איפה שנוח להם להתכנס. במקרה הזה, בגלל שהסבתא על כיסא גלגלים, לא יכולנו לנסוע למקום מסוים, ספציפית, אז הגעתי אליהם לאשדוד, והלכנו 5 דקות לפארק שקרוב אליהם הביתה, ובעצם מצאתי ספוט בתוך הפארק, שלא רואים בו שום דבר מהמתקנים המפלצתיים האלה, ולא עמודי חשמל ולא פחים. מצאנו את הספוט שלנו, שהאור בו טוב והרקע טוב, ושם עשינו את כל הסשן, וזה רק אומר ש... זה לגמרי אפשרי, גם אם יש איזשהן מגבלות פיזיות כאלה או אחרות, וזה יצא אחד הסשנים האהובים על היד היום, אחד המרגשים בעיניי. זה מקסים. אופס, סיימנו את זה. זה מקסים, האמת היא שרואים שיש לך כישרון ממש, כי את לוקחת איזושהי פיסה שנראית למישהו מבחוץ, משהו כמו גן עדן, אבל יכול מאוד להיות שזה ממש לא היה, פשוט מצאת... פשוט פיסה ירק טובה מאוד בשביל הצילומים האלה, ועשית איזה רושם מהמם מבחינת התמונות. אוקיי, מה אנחנו רואות פה? במשפחה הזו, מה שאני מאוד אוהבת בסיפור שלה, זה שממש בהתחלה, איך שהתחלתי לפרסם את הצילומי דורות, ולהסביר מה זה, ולהראות טיפה דוגמאות, ממש בחודשים שלפני הקורונה, כשרק התחלתי לפרסם את זה, דניאל פנתה עליי, היינו חברות מאוד טובות בתיכון, והיא כתבה לי שהיא ממש רוצה לעשות את זה לסבתא שלה, היא לא חיכתה לשום אירוע יום הולדת באיזושהי סיבה, הרבה פעמים, רוב הפעמים, זה בעצם מקושר לאיזשהו אירוע שהוא חגיגה, ואז כבר מצרפים לצילומים, אבל היא פשוט ידעה שסבתא שלה כל כך תהנה מזה, והיא מאוד צדקה, היא לא הפסיקה לחייך ולהיות מאושרת שכולם סביבה, וזה משהו שאני מאוד אוהבת בסשן של המשפחה הזו, ובסוף יש תמונה שהיא על המיטה, או תמונה, והתמונות על הקיר, וזה סגירת מעגל מבחינתי כמו שצריך, שהיא כל כך נהנתה, היא אמרה בסוף הסשן, דניאל כתבה לי אחר כך, היא כתבה לי שהיא אמרה שהיה גן עדן, ככה היא תיארה את זה. איזה יופי. גם אני רק אריץ את זה שנייה, אני גם נורא אוהבת שהם כולם מסוגרנים מבחינת הצבעים. כן, זה משהו שאני מכוונת אליו, ואנחנו מדברים על זה לפני, אני ממש מאוד כאילו מכוונת להתלבש לזה כמו לאירוע צהריים, קצת בחגיגיות, לבחור 2-3 גוונים שיש לכולם בארון ושכולם יכולים למצוא את עצמם בהם, זה לא חייב להיות רק צבע אחד, ממש לא. וכן לבוא לזה, זה משהו שרבה פעמים עושים פעם אחת בחיים, או פעם בכמה שנים, וזה תמונות שבאמת נשארות אחר כך שנים קדימה, אז זה משהו שכן שווה להשקיע במחשבה, גם לגבי ביגוד, גם פה יש סטיילינג מהמם, וגם פור ושיער. המשפחה הזו, אמא שלהם התקשרה אליי, והיא אמרה לי שלאמא שלה, אמא שלה חוגגת 60, והיא ממש רוצה לתת לה את המתנה הזאת, ובמקרה גם הסבתא, האמא של האמא, הגיעה מצרפת לכמה ימים באותו זמן, הסבתא רבה, והייתה ממש סיבה טובה לעשות צילומי דורות. איזה יופי. ונפגשנו,
והיה מקסים. הסבתא לא ידעה לדבר עברית, חוץ משתי מילים, אבל תקשרנו איכשהו במילים בינלאומיות, בעיקר וגם בתרגום לצרפתית. וזהו. הנה, אני רואה את הכל. גם כאן הם מאוד מתואמים מבחינת הבגדים. לא, התמונות האלה חבל לזמן, הן כל כך, כל כך מקסימות. זה גם ממש לא חייב להיות, זה לא חייב להיות חולצה לבנה וג'ינס, זה גם ממש לגמרי יכול להיות צבעים של סתיו, במקרה הזה זה ירוקים וכתומים, וזה פשוט מצטלם מהמם. נכון, ממש. בהתאם לעונה. אני מבסוט את הסבתא הזאת, לא היה צריך באמת הרבה לדבר איתה. ממש, ממש. איזה נורא חמוד, נורא. פה אמרתי לה שהיא נראית כמו מודל, ואת זה היא הבינה. ממש יפה. אוקיי, ומה אנחנו רואים פה? ופה הבאתי עוד כמה דוגמאות מעוד סשנים של דורות. יש גם את ה... כאילו אמרתי את זה קצת מקודם, יש את הפריימים המתוכננים, כמו תמונה של ארבע דורות, תמונה של כל המשפחה, כמו פה. הנה, כן. כן. זה משהו שהוא דינמי מאוד, וגם יש את הרגעים האלה שהם... שהם קוראים בלי לתכנן אותם, וזה גם, זה חלק משמעותי מהעניין, חלק מהם. אבל אפילו התמונה הזאת שאני קצת מתעכבת עליה, היא נורא מעניינת, כי אם תשימי לב, הם לא כולם מסתכלים דווקא על המצלמה, ודווקא יש בזה משהו מאוד מקסים. כן. ורואים שזה כולה משפחה. נכון. זה מין, בסופו של דבר, זה האינטראקציה ביני לבינם. ממה שאני אגיד להם לעשות, ממה שקורה בשטח ואני תופסת את זה, זה מין שילוב כזה. אבל כן, יש משהו הרבה יותר מעניין אולי, כשהמבטים הם לא אליי למצלמה, המבטים הם ביניהם. נכון. וגם לא ברגע הזה שהם, יש שם את התמונות שהם מסתכלים אליי, כדי שיהיה מה שנקרא למורה בכיתה או משהו, אבל יש גם את הרגעים, זו סבתא, אלי, אי אפשר לתאר את זה, זו סבתא שהיא ניצולת שואה ב-97, עם הנינה שלה, כן, והיא הלכה כמו, אלי, כאילו, היא הלכה את כל הדרך עד המקום, השטח פתוח הזה בתוך הפארק, והיא פשוט הייתה מעוררת השראה. היא נראית ג'דה, היא לא נראית, תפו, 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 באמת, היא לא נראית ב-97, ממש לא. כן, והיא שומעת כמוני כמוך, וכאילו... איזה מהמם זה. מקסימה. הנה, גם זה הם לא כולם מסתכלים, וזה ממש מקסים. הדינמיות הזאת, הזרימה הזאת. אני חושבת שזה מה שיותר תופס את העין שלנו כצופים. נכון. כשיש, זה נקרא בצילום, זה נקרא הולכת עין, שאת מסתכלת קודם, נניח לבחורה שמסתכלת אליו, ואז המבט שלך הולך למטה, וממש אפשר לראות את המסלול הזה. נכון. כן. אוקיי, אני חושבת שזהו, אני חושבת שסיימת. נראה לי, כן. אוקיי. אז אני חוזרת אלייך. זהו. יופי. אוקיי, אז בואי תספרי לנו קצת על פרויקטים שעשית. אוקיי. לעבור לזה, רגע, נעשה share, עוד פעם. סיפורים אישיים. אוקיי. בואי ספרי לי. שתי תמונות למעלה, זה יש את הפרויקט קודם. לא, אני לא מצליחה. כן, זהו. סליחה, אוקיי. לא, הכל טוב. אז בעצם הפרויקט הראשון שאני רוצה לדבר עליו, זה פרויקט על שתי הסבתות שלי. בעצם בחרתי מאחד מאפיין אחד עם כל אחד מההורים שלי של כל סבתא. פה זה הסבתא העיראקית, בחרתי ביחד עם אמא שלי את האורז האדום. בעצם אכלנו מאכל מאפיין אחד, ועשינו שחזור של השולחן אוכל כמו שהיא הייתה מגישה אז,
אז יש פה את האורז האדום, והלביבות ירק והטורשי מאחורה, וזה הכלים שלה, זה הסיר שלה והכפקיר שזו הכף, והמגש מאחורה הוא שלה. ומצד ימין זה סבתא שלי בצעירותה שאימא שלי מחזיקה. והתמונה השנייה זה התמונה של הסבתא הרומניה. יש פה, בחרנו את המרק אוף עם הטריות בצד והתוספות בצד, וגם זה הסט כלים שלה והמפה שלה והמגבת שלה, והטפט שהוא מושתר בפוטושופ, אבל הוא לגמרי מאפיין את המטבח בבית שהם היו גרים בו 50 שנה, את האריחים במטבח. וזה בעצם עבודה שמדברת על בית, על אוכל, על זיכרון, על זמן, על געגוע, על ילדות. אני גדלתי עם שתי הסבתות האלה בצורה מאוד דומיננטית, שני המטבחים המאוד שונים האלה, אבל יש ביניהם גם הרבה קווי דמיון. אף פעם לא הייתה ביניהם תחרות, אני גדלתי עם זה לצד זה, במקביל. וכשאני עשיתי את הפרויקט הזה, אז הבתים, חלקם כבר לא היו קיימים, חלקם היו פעילים. ויש הרבה דיבור עד היום, כאילו אצלי בבית, ברמה היומית שבועית של ניסיון לשחזר מאכלים כאלה או אחרים שלהם וכל מיני כאלה. אז זה הפרויקט של הסבתות. והפרויקט הבא שאני אראה לכם זה פרויקט שעשיתי אותו כפרויקט גמר ללימודים. קוראים לו שם אחד, ובעצם צילמתי בו ילדים עד גיל 6 שקוראים על שם קרוב משפחה שלהם שנספה או ניצל מהשואה. ליד כל פורטרט יש את סיפור החיים של אותו קרוב משפחה. מה שגיליתי תוך כדי עבודה זה שהגיעו אליי כל מיני סוגים של שמות, חלק שמות ראשונים כמו אדם, חלק שמות שניים כמו תמר רוזה וישי שמואל ותום נתן. לכל סיפור, לכל פורטרט יש סיפור חיים מטורף ומצמרר ושונה מכל מה שהגיע עד עכשיו. ואפילו יש אימא בפרויקט האימא של הילדים האלה שהייתה מאוד קשורה לסבא שלה, היא הייתה נכדה בחורה אם אני לא טועה, ולסבא שלה יש שתי בנות, ובעצם שם המשפחה שלו לא היה אמור לעבור הלאה לדורות הבאים, וזה משהו שכאב לו מאוד וידע את זה, והיא החליטה לצרף את שם המשפחה שלו לה ולילדים שלה בתעודת זהות, והוא זכה למחווה הזאת כשהוא היה עוד בחיים שלו, וזה היה מאוד מרגש. מהמם. זה הפרויקט במלואו, הוא עולה לעמוד פייסבוק העסקי פעם בשבוע, עולה תמונת פורטרט עם הסיפור חיים מאחוריה, גם היום, השבוע, אני מעלה תמונה. מאז נוספו עוד 3 נדמה לי, אבל זה משהו שאני עדיין מצלמת אותו ומעלה אותו כל שבוע, גם בימים האלה. רוצה שנעבור לטיפים? שנייה, זה פרויקט ממש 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 מרגש, מאוד מאוד מאוד. זה פרויקט, זה סוג של פרויקט הנצחה דרך הילדים של היום, ודווקא בחרתי להתמקד בגילאים הקטנים יותר, כאילו יש אנשים שקוראים על שמות, יש בכל הגילאים, כשפרסמתי שאני מחפשת אז פנו אליי באמת, אני בת 20 ואני קרואה על שם, אני בת 50 ואני קרואה על שם, אבל בעיקר בחרתי להתמקד בילדים עד גיל 6, כי כדי עוד יותר להדגיש את הפער של הזמן, ולמרות שעברו הרבה שנים מאז המלחמה, מאז שהיא נגמרה, עדיין יש ילדים קטנטנים במדינה הזאת שסוחבים מאחוריהם סיפורים ושמות, והרבה פעמים זה סבתא רבא, אח של הסבתא, כל מיני... מהמם, כן, אז בואי, עכשיו בואי תספרי לנו קצת כמה טיפים, בואי. כדי שגם אנחנו נוכל קצת, אני לא מאמינה שאני אצליח אי פעם, אבל אולי. אז אני אגיד קודם שזה עניין של ניסיון ואימון, זה הרבה אימון. וככל שמתרגלים את זה יותר, ככה רואים את זה יותר בקלות. ופחות צריך לחפש את זה אחר כך. אז הטיפ הראשון כמובן מדבר על האור. בלי אור אין לנו תמונה, ואם אנחנו רוצים לצלם משהו
עדיף לצלם אותו בתאורה טבעית ביום, וממש אפילו בתור התחלה אני הייתי מכוונת אתכם ממש להסתכל עם העיניים למאיפה מגיע האור, אם זה מהחלון, מהדלת, איפה זה ביחס אליי, ולהתקרב אליו הרבה פעמים. עכשיו במקרה הזה של התמונה העליונה, הפארק מאחוריי, המקור אור הוא מאחוריי, אז רואים שהפנים שלי חשוכות וכל הפארק הוא בעיר, כל מה שמאחוריי בעיר ואני יותר חשוכה, ובתמונה השנייה סובבתי את עצמי עם המצלמה 180, והפנים שלי הוא ערו, וכל הבית מאחוריי יהיה טיפה פחות חשוך. אז ממש חשוב לצלם עם מה שאתם רוצים בעצם לצלם, שיהיה אור על כיוונו ולא הפוך. ואם כבר צילמתם, או שתכננתם לצלם, תעשו שנייה סריקה עם העין, תסתכלו מה קורה מאחור. יכול להיות שאתם תמצאו דברים שאפשר להזיז אותם ממש בקלות מהפריים, ואחר כך סתם יציקו לכם, או לפוטושופ זה הרבה יותר מסובך מאשר להוציא את זה רגע במציאות. ובמקרה של הבחורה בתמונה הבאה, היה עדיף לה כבר להחליף לוקיישן מאשר להתחיל לאסוף את הדברים האלה, אבל היא דוגמה קיצונית. הרבה פעמים אנחנו נמצא, אם אנחנו נסתכל, זה יכול להיות נעליים זרוקות, כביסה, מסכות ששארנו על השולחן, וזהו, הרבה פעמים, או לעשות סטיפה עם המצלמה, או פשוט להוציא את זה מהפריים, וזה יכול לנקות את ה... את הפריים מרעשים מיותרים. אוקיי. מה זה הטיפ השלישי? הטיפ השלישי זה בעצם לתפוס את הרגע. הרבה פעמים קורות סיטואציות מאוד מרגשות או מצחיקות, כשאנחנו יושבים כבר עם בני המשפחה שלנו וכאלה, והרגע שהתחיל הוא כבר מסתיים, ואז יש איזשהו ניסיון לשחזר אותו, וזה לא עובד, ואף פעם לא אותנטי כמו ברגע עצמו. אז מה שאני מציעה זה לנסות לקרוא את הסיטואציות מראש, לדעת, לחשוב על מתי הסיטואציה הולכת להגיע, ואז להתכונן אליה. וכשאני אומרת להתכונן אליה, אני מתכוונת לראות מאיפה הכי כדאי לצלם, מאיפה האור מגיע, מה יהיה הרקע שלי, אם אני אצלם מפה או מפה, אם יש משהו שמפריע לי ברקע, בעצם כל מה שדיברנו קודם, זה נאסף, הטיפים נאספים. הטיפ הזה, לא, זה בסדר, ונראה לי ש... הגענו לזה? אוקיי. זה היה ברור, כן. הטיפ הרביעי, הוא לא קשור טכנית לצילום, אבל הוא אחד הכלים הכי חשובים כשאנחנו מצלמים אנשים, ובעצם זה תקשורת עם מי שעומד מולנו. רוב האנשים לא מרגישים בנוח מול מצלמה, ברגע שאנחנו מרימים מצלמה לכיוון שלהם, ההבעה שלהם משתנה, הם לא יודעים כל כך מה לעשות עם הידיים, והמטרה שלנו זה לגרום להם להרגיש בנוח. ואיך אנחנו עושים את זה? בתקשורת. אנחנו על ידי שאלת שאלות, באמת לראות מה הם צריכים, לנסות להביא אותם כמה שיותר למקום נוח, וגם אם אתם מסתכלים בפריים והכל בסדר, אבל יש משהו אחד שמפריע לכם בפריים, שבכלל לא קשור אליהם, אבל הבעה שלכם נראית ככה כמו של האישה הזאת, אז בשנייה, הם ישר יחשבו שזה בגללם, והביטחון שלהם ייעלם בשנייה אחת, ואחר כך כבר יהיה להם ממש קשה לשחזר אותו. אז ממש צריך לשים לב לאיך אנחנו נראים כשאנחנו מצלמים, ולדעת לדבר את זה. וכל הזמן, להמשיך להיות בתקשורת כל הזמן עם המצולמים, זה הכי חשוב. אני משערת שכשאנשים מרגישים לא בנוח, אז כדי לגרום להם להרגיש יותר בנוח, אז לדבר איתם כל הזמן, זה בטח עוזר להם להשתחרר קצת, נכון? כן, זה בדיוק להיות איתם בתקשורת, אבל באמת גם לשים פה כוונה, כאילו גם לשאול שאלות, וגם לרצות לשמוע את התשובה, לא סתם לדבר כאילו באוויר, ממש לפתח יחסים עם המצולמים. והטיפ החמישי והאחרון זה פשוט
זה פשוט לצלם את הרגעים הקטנים, את הרגעים הגדולים, את מה שמרגש אתכם, ואת מה שיפה בעיניכם. כי אחר כך זה פשוט, זה רגע שהפך להיות רגע יותר מוחשי. גם אחרי שהוא חלף. מאוד נורא התמונה הזאת, היא ממש מותק. זה התמונה היחידה של המשפחה שלי, שראינו היום, אבל כן, זה רגע שהוא היה מאוד מאפיין. שסבא היה נרדם, וסבתא הייתה כזה יושבת ו... ולא, אני יודעת. חצי צוחקת עליו, חצי על הסיטואציה. ממש חמוד, ממש חמוד. יופי, אז תראי, הזמן עבר בצ'יק. ממש. ותמונות מרגשות מאוד מאוד. והעליתי גם, בקומנס העליתי את הדף העסקי שלך, כדי שאנשים יוכלו להתרשם, והמספר שלך על המצג, כדי שאנשים יוכלו באמת להתקשר. עכשיו זה הזמן באמת לנצל את הטבע ואת מזג האוויר. אז תודה רבה רבה שני, באמת, הייתה שיחה כיפית ומרגשת, ואני מתה על התמונות שלך. וכמו שאמרתי, הטלפון של שני כאן על המצג, ואתם באמת מוזמנים להתקשר, לשאול אותה, לתפוס מקום מהר מהר מהר, כמו שהיא תהיה לגמרי סגורה. ותודה רבה לכולכם על ההקשבה, ואנחנו ניפגש בשיחה בשניים הבאה. לילה טוב. תודה, לילה טוב.